הוא גדל לחלוטין כפלסטיני, הוא היה שותף בפתח, במנגנוני הביטחון הנשיאותי של הרשות הפלסטינית, לאחר מכן התפתח, חצה את הקווים, והיום הוא חי וגר בישראל. אנחנו רוצים לומר שלום למוחמד מסעד, לשעבר מחבל בפתח. שלום לך, בוקר טוב. שלום, שלום לכולם. מוחמד, הסיפור שלך הוא באמת נדיר ומדהים. בקצרה, ספר לנו איפה חיית בתחומי הרשות, במה עסקת? חייתי בג'נין. מגיל 8 שנים התחלתי את החיים שלי כלוחם. קודם כל גדלתי על השנאה של היהודים ועל המטרה היחידה שצריך לזרוק את כל היהודים לים. אבל כי אני בני אדם, ברוך השם, האלוהים נתן לי שכל בריא ולב רגשי, אז חיבסתי את האלוהים, כי אני נלחם למען האלוהים, למען הצדק, למען חירות הבן אדם בכבודו, ולא משנה מי הוא הבן אדם, אם הוא ערבי או אם הוא יהודי או אם הוא נוצרי, לא משנה. כל בן אדם הוא בן אדם האלוהים ברא אותו. אז אני כבר 40 שנה נלחם, לא משנה באיזה צד הייתי, אבל אני נלחם למען הצדק ולמען האלוהים. מוחמד, לפני חודש התחילה את המלחמה של האלוהים, ירד את הזעם של האלוהים על הטרוריסטים הבושעים המתחבסים למוסלמים, שורפי הגופות, הורגי הנשים והזקנים. את הזעם הזה ירד מאללה עליהם, ויש פסק דין מאללה, שזה מופיע בכל דת ומופיע בכל ספר קדוש, דינם השמדה. כן. מוחמד, אני רוצה לחזור לחיים הפרטיים שלך. אתה אומר, גדלת וחונכת על שנאת היהודים. איך אתה מצליח לעשות את השינוי הזה? מה גורם לך פתאום להבין שזו דרך לא נכונה, שלא זו השיטה לעבוד כאן ולחיות כאן לצד היהודים? את הבעיה שהערבים והיהודים לא יודעים למה הם מתאספים כאן. את הבעיה שכולנו לא יודעים להבדיל בין פלסטיני לבין ערבי מוסלמי. אני בן אדם ערבי מוסלמי. נולדתי, הסבא רבא שלי הביאו אותי ממכה עד ירושלים כדי לחכות לבני דוד שלי, שיש יום יבוא ותהיה את הארץ הקדושה, תהיה את ירושלים, היא בירת העולם. אנחנו צריכים להתאחד כבני דוד, כיהודים ומוסלמים מאמינים באלוהים אחד יחיד, ולהביא את הניצחון למאמינים, ולהקים את מדינת המאמינים, מדינת היהודים והמוסלמים והנוצרים המאמינים באלוהים. כן. מדינת האנושות, מדינת החיים, לא מדינת ההרג ומדינת הגופות ומדינת שריפות התינוקות. כן. אתה יודע, מוחמד, בחודש האחרון יש רבים בארץ ובעולם שעושים את ההפרדה בין ארגון הטרור הרצחני חמאס, שאותו צריך להשמיד, לבין הרשות הפלסטינית, אבו מאזן, הפתח וכולי, והם אומרים, איתם אפשר לעבוד, איתם אפשר לקיים איזשהו תאום ביטחוני. אתה מכיר מבפנים, מה דעתך על הרשות הפלסטינית, על אבו מאזן, בעניין הזה? אין הפרדה בין מחבל למחבל. או אתה מחבל, או אתה בני אדם טוב. אין שום הפרדה. אבו מאזן הזה, אם אתם לא זוכרים, אז אני מזכיר לכם שהוא בעצמו הלך להאום והגן על חמאס ומנע את העולם מלהכריז עליהם כארגון טרור.
את אבו מאזן ההוא עד היום לא יכריז על רצועת עזה כי זה אזור מורד. אבו מאזן עד היום משלם להם את המשכורות שלהם ושולח להם 64% מהתקציבים שמדינת ישראל מעבירה לו. אז אבו מאזן הוא תומך טרור, ויש אנשים בתוך מדינת ישראל תומכים באבו מאזן תומך הטרור. אז אתה בעצם רואה באבו מאזן מחבל לכל דבר, אתה לא רואה הבדל בינו לבין מחבלי החמאס? אבו מאזן הוא מנהיג המחבלים, הוא ראש המחבלים. כן, זה בהחלט מילים קשות, ולכן אני מנסה להבין באמת, אתה אומר אבו מאזן הוא ראש המחבלים, הרשות הפלסטינית והחמאס זה אותו דבר, איך מדינת ישראל צריכה להתנהל אז אל מול הרשות הפלסטינית באזור יהודה ושומרון, עוד מעט נהיה גם עם ההתמודדות בעיר עזה, מה לדעתך צריך לעשות? מדינת ישראל, עם כל הכבוד, הם לא מתנהלים ולא התנהלו, מישהו מתנהל עכשיו, זה הגורל של האלוהים הקדוש ברוך הוא. וזה מלחמת יום הדין. התחילה בהבגידה של האנשים האלו שמתחבסים לדתיים, למרות שהם כופרים, שהם עמלקים, שהם ססנים, שהם איראנים. הישראלים לא יודעים מה לעשות ואת מי לתקוף. ואת איפה לתקוף. הישראלים עד עכשיו לא תקפו את ראש התמנון. הישראלים עד עכשיו לא עשו שום דבר לאיראנים, התומכים, המשלמים, המסייעים להורגי הילדים האלו. כן, בהחלט דברים חשובים אתה אומר. מוחמד, יש לנו שאלה מהאולפן, פרץ רצון, בבקשה. תגיד, ביום שאחרי, שבעצם נגיד בעזה לצורך העניין, יישארו אזרחים והחמאס יושמד, איך לדעתך אפשר לייצר שינוי בחינוך של האזרח, של הילדים, של האזרחים? האם בכלל אפשר לדעתך לעשות את השינוי הזה? אין יום אחרי כזה. עם כל הכבוד לכל המחשבות שלכם, את היום האחרי, את הביתרון היחיד, משהו יהיה, וזה לא אני קבעתי, ולא אתם, ולא אף אחד בעולם, בשום ביתרון אחר לא יהיה. את היום הראשון, זה צריך להעמיד חיילים ושוטרים ופקידים ישראלים במעבר רפיח. להוציא את כל הבלתי מעורבים בשלום, שיגיעו למסעיות של הסיוע האומנוטרי. לא, אני מתכוון, סליחה. לא נכניס להם. סליחה, רגע, אני... רגע, שנייה, רגע. להוציא אותם. אין ברירה מלהוציא את כל הבלתי מעורבים ומוחמד... להתחשבן. מוחמד, רגע, מוחמד, שנייה, רגע. השאלה שלי זה לגבי... אנחנו יודעים שהיום מחנכים את הילדים מאז שהם קטנים, לרצוח יהודים. האם לדעתך יום אחד זה יכול להשתנות? זה יכול להשתנות אחרי שנוציא אותם מהרצועה, נשים אותם בסיני 40 שנה, כמו שהאלוהים יעניש את האחרים, שם יתחילו לעבוד ויתחילו להבין שיש עסקים אחרים חוץ מלעסוק בטרור ולעסוק בהרג של אנשים ולהיות סוחרי חרב של אנשי השטן, כן. של מבערי המלחמות. מוחמד, אני רוצה עוד מילה אחת לקראת סיום. אתה היום חי בישראל, אני רוצה התייחסות שלך לגבי ערביי ישראל. יש כאלה שרואים בהם שותפים, אזרחים וחלק מהובלת המדינה. יש כאלה שרואים איום מסוים מצד אזרחי ישראל הערביים. איך אתה רואה את הקשר בין האזרחים הערביים של ישראל לבין המדינה? את מישהו חי בישראל ומקבל את כל הזכויות שלו בישראל, למרות שהוא אפילו לא נותן את כל ההתחייבות שלו,
וישראל והחוק הישראלי מקבל אותו כאזרח ונותן לו את הכל, אם הוא יבגוד בביטחון של המדינה, אם הוא יסית נגד המדינה שומרת אותו ומאכילת אותו ומאפשרת לו חיים טובים וחופשיים, אם הוא יבגוד במדינה, אז דינו גירוש כמו שאר המחבלים ביהודה ושומרון וברצועת עזה. בלי גירוש כל המחבלים האלו והמסיתים והגזענים, אנחנו לא יכולים לעשות שלום, ולא יכולים לחיות בביטחון, ולא יכולים לראות את החיים הטובים שהאלוהים יכין לנו מאז שהוא ברא אותנו ואסף אותנו בארץ הקדושה המבורכת. ממש כך, הדברים שלך הם כל כך פשוטים, אתה בעצם אומר, בלי נאמנות אין אזרחות, זה כל כך פשוט, אנחנו מקווים שבאמת הדברים יחלחלו ויובנו לכל חלקי החברה בישראל. מוחמד מסעד, לשעבר פעיל בפתח, היום ישראלי, תושב מדינת ישראל, תודה רבה לך ששוחחת איתנו. תודה.